אכזבה. מועקה. לא רוצה לדבר עם הרבה, אנחנו נראים כמו אסופה של שחקנים. לא נראים כמו קבוצה. לא מאומנים. תשמע, יש פה שחקנים כבודדים שהם נחשבים עם שחקנים, שחקנים לא רעים. היינו משחקים פה עוד 200 דקות, לא היינו עושים גול. אין לי מה להגיד מעבר לזה כלום. אנחנו לא נראים כמו קבוצה. בקיצור, כישלון אחד גדול. הקבוצה הזאת גוססת. זה הכל, צריך להבין לבד. וזה הכל, לא צריך לרמוז ולא צריך שום דבר. הקבוצה היא לא מאומנת. יש פה שחקנים, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. יש פה ממש כמו אסופה. לא משנה מה השינויים ומה הניסיונות ומה הדברים. זה לא עובד, אנחנו לא קבוצה. כרגע אנחנו לא קבוצה. יאללה, נקווה ששבוע הבא נראה יותר טוב. בהחלט נקווה. כרגע אנחנו לא קבוצה. זה מה שיש לי להגיד. יאללה. תודה. שבת שלום. ביי.